שלום לך. אתה נראה לי רעב. מדוע שלא תתעץ? השתיל שקיבלת נולד במשתלת קקל וקיבל טיפול רצוף מיום מביטתו. הוא בן שנה רגיש ורך כמו תינוק. חשוב להקפיד שגוש האדמה העוטף את שורשי השתיל לא יתפורר וישמור על הלחות שבו, כדי לא לחשוף את השורשים לשמש ולרוח. הכנס את השתיל לגומה המיועדת לו. ודא שהגומה רחבה ועמוקה מספיק כדי לקלוט את כל גוש האדמה העוטף את השורש. אם יש צורך, הרחב והעמק את הגומה וודא שאין בתוכה אבנים. כעת, הצב את השתיל במרכז הגומה. ישר אותו, גרוף אדמה ומלא את המרווח שסביב השתיל עד לגובה צוואר השורש. הדק את האדמה סביב השתיל כדי להגביר את אחיזתו בקרקע ולמנוע את עקירתו מתוך הגומה. כל הכבוד, הנטיעה הושלמה. העצים שאנחנו נוטעים מספקים צל, מנקים את האוויר מאבק, מקבים פחמן ומסייעים לעצור את אפקט החממה. זכרו איך נטעתם את השתיל שלכם. כך תוכלו לחזור ולבקר אותו, לעקוב אחר גדילתו וליהנות ממנו במשך שנים רבות. להתראות!